שלא תגידו, לא ידעתי, לא שמעתי, איזה דבר יצאתי. הלאה, מה המצב? אני בן לולו, אני השגתי ציוד חדש, משהו... לא ראיתם דבר כזה. וואי, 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 איזה מצנפת. אמרתי, בונה סטארט-אפ, נמכור סחורה, מה שנקרא custom made. יא אללה. וואלה, זה הולך לסגור לי טוב טוב את המינוס בבנק. מה? אה? אה זה? בן לולו, תתחבר אבאלה. מהיום, כל לוחם ולוחמת שמסיימים אימון מתקדם, מקבלים ציוד לחימה חדש ישר מהניילונים. שאלות? כנס לאתר צהל.